אומר אור החיים ואביא אתכם אליי. רק מה אני רוצה, אומר השם? תפסיק לעקוב אחרי כל העולם ולא לעקוב אחרי עצמך. היום יש עקוב אחריי, אינסטגרם, עוקבים אחרי. היא העלתה איזה בלון שהתנבא עם הולדת. איזה בלון זה? מאיזה סוג? עשתה צילום עם השפתיים שעשתה. אצל איזה דוקטור? אצלה פעמיים מתקפל שמה פשוט. היום כולם עוקבים אחרי כולם. רק אחרי החיים שלנו לא עוקבים. בואו נתעמק בתכלית. בואו נעסוק בדברים יותר חשובים לנו בחיים. בעלך נכנס הביתה, תעיף את הטלפון, לא עקוב אחרי ולא בטיח, תעקבי אחרי בעלך. שבי איתו, תני לו יחס. נכנסת לבית, עזוב את הטלפון בצד. הילד שרוצה לדבר איתך. לא, עכשיו אין עבודה, היית בעבודה, אחי. שעה שש בערב נכנסת לבית, חבא את הטלפון, נשמע, תשמע לי עצה. חבא את הטלפון, חבי את הטלפון. שימי את זה בצד. תני יחס לבעלך, לילדים שלך. באים מבית הספר. אין טלפון, אין חברות, אין כלום. חברות, אחרי שהילדים ילכו לישון, תדברי, תעשי מה שאת רוצה. עכשיו נותנים את החיים שלנו לילדים. לא, מסתכלת, באי, מה הוא העלה? הוא התגרש עוד פעם, פעם רביעית, הוא זה. זה עובד לך, אחי, זה לא ייתן לך כלום, נשמה. מה ייתן לך משהו? שתשים את זה בצד, תתעסק במי שאתה צריך להתעסק. אנחנו עוקבים אחרי מי שאנחנו לא צריכים לעקוב אחר בכלל. הוא עוקב אחרי 10,000 איש, אמרנו. כל מי שאוכל מסטיק, תצטלם באיזה שניצליה, הוא רואה את זה. אז זה עובד לך, אחי, אתה בבית שלך, תהנה עם עצמך. תחיה את החיים שלך, אל תצלם כל מה שאתה עושה. תאהב את מה שאתה עושה עם אשתך והילדים, זה הכל, עם ההורים, עם האחים, עם האחיות, זהו. תכניס את הקדוש ברוך הוא אליך לבית, תראה לו בעולם מנוצא אותך. אתה רוצה אותי פה, תכניס אותי. איך מכניסים את השם? מתחילים להתחבר למצוות שלו. מתחברים אליו, ציצית, תפילין, שבת, צניעות, כל מה שאפשר לקחת. בשתי ידיים לוקחים חוטפים. ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות, 80 שנה. קילינו שננו כמו הגה, אומר דוד המלך בתהילים, קילינו מלשון קיליון. שננו, השנים שלנו כמו הגה, הגה. הבל ברוח. תכלית שלנו, בוא נתמקד בה. מותר לעבוד, מותר לעשות כסף, מותר ליהנות מן החיים. מותר. האדם לא בא לעולם הזה, אלא, אומר הרמח"ל הקדוש, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. תהנה. תהנה עם הקדוש ברוך הוא. תכניס אותו. אתה תראה איזה חיים יהיו לך. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, צאו אחריי, צאו אחריי למדבר, כן, צאו. ואז מה יהיה שם? 5 כוכבים. ענני כבוד. הם יושבים, לא מחפשים. נשים לא מחפשות. העננים היו מחפשים את הבגדים. מן, מהשמיים השם דאג להם. השם אלוקיך עמך, כתוב בתורה, לא חסרת דבר, דבר.